מה זה משנה? הוא יודע את האמת, אצלו הכל אחד. אבל מי שלא יודע את האמת ומשקר, אז הוא באמת משקר, כי הוא באמת חושב שזה שם. כי אתה לדוגמה, כשאתה מדבר איתנו, אתה משקר. אני יודע את האמת משקר, אבל זה רק מהצד שלך, כי מהצד שני לא משקר. לא משנה, אבל מהצד שני... לא, אתה אומר משהו, ואני מתקרים אותך ואתה לא משנה. סליחה, מה אמרת? אז איך כבר אמרת שזה לא משנה? תרכז. מהצד שלך, שאתה עושה הפרדה בין אחדות לנפרדות, אז אני משקר בכך שאני מדבר איתך בשפת נפרדות, למרות שהכל אחד. מהצד שלי שאין הבדל בין אחדות לנפרדות, אני לא משקר אותך בזה שאני מדבר איתך בנפרדות. תסביר. שלא תחשוב שאני בכוונה שאני משקר, אני בכוונה שאני אומר את האמת. רק שמהצד שלך שאתה עושה הבדל בין אחדות לנפרדות, אז אני שאני מדבר בנפרדות זה נקרא שאני משקר. כן, זה ההפרדה שלי. וגם על זה יש הסבר בספר. ההפרדה שלי זה כל דבר. כן, אבל שתבין שאני לא משקר. בכלל. גם כשאני אומר לך, נפרדות זה לא שקר מהצד שלי, כי מהצד שלי נפרדות זה אמת כמו אחדות. כן.